לא תגידי, גנבתי אותה. כמה כסף ורדה, חושי. מה קרה לאחד הגנבים שגנב אותי? הוא מת, הוא עכשיו בקבר. אללה יסתור. אז לא כדאי לך לגנוב, אם אתה תגנוב יקרה לך. בוא נספור את זה. זה גזר. 10. חס וחלילה, לא אומרת לך שאתה מול, כן? תקלי ורדה, 10. כמה כסף יש לך אבל ברוך השם ורדה? אז למה אתה אומר אני אגנוב? אתה חסור. צריכה עזרה, אני אעזור לך אני לספור. אוהבת אותך, אני לא מאחדת לך שום דבר. רוצה אני אעזור לך לספור עכשיו ברצינות ורדה. לאט, ורדה נשמה. הייתי ב-20 שקל פחות. איך טעית? נשמה, יש לך פה 800. יש לך 800. אני ספרתי איתך. אני ספרתי איתך. 10, חסר עוד איזה 20, 30. מה פתאום? ומה עם ההוא שפרט ממנו במונית? נכון, כן. את רואה? נכון, לא, סליחה, הכל בסדר, סליחה. תודה. עכשיו אלה משגעים אותי, אני עם הרבה כסף, איך אני אספור? אל תפרטי פה יותר, ורדה. לא, סליחה. את לא פורטת פה יותר ורדה. אין לגילה. 90, 100. ורדה, את יכולה ללוות לי 800 שקל? אחלה ורדה, תהי בריאה. אל תשגעו אותי. שהשם ישמור אותה. ורדה עשתה שוט בנק. הלכה לאורנג', לקחה להם את הקופות. זה שם טוב, זה שם של פרח. ורד עושה פרח. אתה יודע מה הוא... פרח מריחואנה את לספור יכולה לך להיות. את זה? בוא נספור לך. די! תלוי לי 5 שקל ורדה. לא, תעזור לי, נו, אל תרגיז אותי, אתה מבלבל אותי, נו, אל זה. מה הוא עושה פרח? פרח הוא מביא, פורח הכל, פריחה, זה הכל. גם מביא סדלה לפעמים. אם פרח, מה שהרב אומר, שם של פרח זה שם טוב. פרח יכול לפרוח הכל, יכול ביערה לפרוח הפרנסה, יכול לפרוח הכל. תביא 5 שקל ורדה. טוב, אתה מפגר. די, למה אתה מציק? מה שלום מתן? למה אתה, יש לך טבע חמה? אתה חושב מתן, למה לא? אתה מציק? למה אתה מציק? אתה רואה מרגיז. לא מזהה אותי? עשית פן ורדה? אתה יודע שאתה מטריד, אתה מציק. ורדה עשתה פן. מקונן, לא? ורדה עשתה פן, תראה. ורדה, תביא 5. ורדה, תביא. עקצתי לך ב5 שקל ורדה. עמית גם עקץ אותך אבל הוא גם לקח 5 שקל. הוא גם לקח. הנה, תסתכלי. לקח הוא יום פה, תקרא לו משהו. אללה יסתור. תראי את זה.